הכותרת של מה שאני אמור לדבר עליו נקרא עוצרות ככלי לפעולה חברתית, וזה מסוג הדברים שתמיד קוראים לי, שעוצר מתקשר אליי, במקרה הזה לאה, ואומר, יש לי תערוכה, ואז התערוכה איתי השנה הבאה, ואני צריך את הטקסט עוד שלושה חודשים, וגם כותרת לעבודה, ואז אני נותן כותרת לעבודה, וכותרת לאיזשהו טקסט קצר, ואז עוברת שנה, ואז אני מגיע אחרי שנה, ואני כבר בן אדם אחר לגמרי. זאת אומרת, מה שבכלל רציתי להציג לפני שנה, בכלל לא רלוונטי למה שאני רוצה לעשות כרגע. והיו לי כמה פעמים מקרים שיש לי טקסטים בקטלוגים שכתוב אובייקטים שמופיעים בתערוכה והאובייקטים בכלל לא נמצאים בתערוכה, וגם ביקורות של עיתונות שדיברו על איזה משהו שהצגתי שלא הוצג בכלל. ובדיוק אותו דבר קורה לי כרגע. בעצם אני מגיע לכאן, יש לי משהו שאני רוצה לדבר עליו, ואז דברים קורים, אני שומע אנשים אחרים מדברים, ואני אומר לעצמי, רגע, אבל כאילו מה שרציתי לדבר עליו עד עכשיו הוא פחות, אני לא רוצה לדבר עליו כרגע. ומה שאני רוצה לדבר עליו בעצם לגבי עוצרות זה באמת העניין הזה של חופש. וחופש במצב של עד כמה חופש אפשר לתת לאומן כשאתה עובד איתו. זאת אומרת, יש את המסגרת שכולנו מחויבים אליה, והמסגרת שכולנו מחויבים אליה בסוף היא תערוכה. זאת אומרת, אני העוצר, אני צריך להציג תערוכה. האומן צריך לספק בשבילי את האובייקט. צריך לספק בשבילי את הסרט, צריך לספק בשבילי... זאת אומרת, ואם האומן לא יספק את הסחורה הזאת, אז לא תהיה תערוכה. אז בעצם יש גם את הלחץ של האוצר כל הזמן, של אוקיי, אבל... ופה אני נכנס. כי אני לא... הרבה פעמים אני... באמת מה שאני מבטיח זה לא מה שמגיע. בעצם כמעט 95% מהפעמים מה שאני מבטיח זה לא מה שמגיע. כי מה שאותי מעניין זה התהליך, מה שאותי מעניין זה בעצם הרבה יותר האינטראקציה והשיחות עם האוצרים, עם הקהילה, עם האנשים שאני עובד איתם. אני באמת חושב שהאוצרות היא משהו שמאוד משפיע על העבודה שלי. אני יעיז ואני אגיד שיותר מ-60% מהעבודה שלי זה בעצם האינטראקציה שלי עם אוצרים ועם אנשים שאני מדבר אליהם, מדבר איתם. זאת אומרת, יש לי את הרעיון שלי, הרבה פעמים אני מגיע או לחברים או לעוצרים או לא משנה מה, מספר להם את הרעיון ואז הרעיון מתפתח. ואני לא באמת מגדיר אותו כ-100% הדבר שלי. אני אגיד עוד משהו, זה שאני לא באמת רואה הבדל בין עוצרות לבין חינוך לבין אומנות. כל ההגדרות האלה הם לא, מבחינתי הם לא, אותי הם לא מעניינות. אני משתמש באוצרות כמו שאני משתמש בפרפורמנס, כמו שאני משתמש בווידאו, כמו שאני משתמש בצילום, כמו שאני משתמש בשיחה. אם אני עכשיו מתחיל פרויקט, במסגרת הפרויקט אני אצטרך לעצור משהו בדרך, אז אני אעצור אותו. אם אני ארגיש שהכלי הנכון הוא כרגע אוצרות, אז אני אשתמש באוצרות. אם אני ארגיש שהכלי הנכון הוא כרגע וידאו, אז אני אשתמש בווידאו. אני לא, ההבדל הזה הוא לא משהו שהוא בשבילי חשוב. אני יודע שהוא חשוב להרבה אנשים, כי ההגדרה של התפקיד היא גם מאפשרת סוג של רשת ביטחון שיכולה לאפשר לנו לעשות את הדברים שאנחנו רוצים לעשות. אני עוצר תערוכה. זה ככה התחיל גם כשהייתי אומן, שאלו אותי, רגע, אתה אומן פרפורמנס, אתה אומן וידאו, אתה צייר, אתה צלם, מה אתה עושה? עכשיו, אני הבנתי מאוד מהר שברגע שאני אומר לאנשים, אני צייר, אז הרבה יותר נוח להם להתחיל ולהבין מה אני עושה. זאת אומרת, זה שם את הצופה או שם את מי שאתה מדבר עליו במקום של ביטחון. וזה משהו שאני פחות נהנה ממנו. אני אתחיל טיפה בזה. זה קטע קטן מתוך סרט של 17 דקות. אני עשיתי
קורס של ירי מעשי במשך שלושה חודשים. כל הקורס של הירי מעשי הזה תועד עם המצלמת גופרו שלי. בעצם את הקורס הזה עשיתי אחרי שעבדתי פה עם חברה שלנו, לאה אביר. ומה שבעצם היה בעבודה הזאת, זה בעצם גם להבין איך אומן יכול להוציא רישיון לנשק. מתברר שאומן יכול להוציא רישיון לנשק רק אם הוא לוקח את הקורס הזה כספורט. זאת אומרת, שלושה חודשים אני אקבל את התעודה, שנתיים אני אשתתף בתחרויות, ואז אני אוכל לקבל רישיון לנשק. מה שמישהו נגיד בשטחים יכול לקבל את הרישיון לנשק גם אם הוא... אנחנו יודעים בדיוק מה. אני אגיד את זה ככה. האנשים שאני עבדתי איתם פה בתוך הפרויקט לא ידעו שאני אומן, הם לא ידעו שזה פרויקט אומנות. לא היה להם מושג עד הרגע האחרון, וגם עכשיו הם, זאת אומרת, אמרתי למדריך שלי, כן, אני עושה מזה סרט, אני הולך להקרין את זה. עכשיו, זה שבעצם הם לא ידעו שאני אומן, אפשר לי הרבה יותר לייצר את הסרט הזה. כי אם הייתי, וזה התחיל באמת כשבאתי ואמרתי, לפני זה, שפניתי לאנשים הראשונים, הייתי נורא פתוח, אמרתי, כן, אני אומן, אני עושה פרויקט אומנות, סרט, טטטטטטט, לא. אתה לא יכול לעשות את זה, אנחנו לא מוכנים שתצלם. באתי לקורס הזה, לא אמרתי שום דבר, אחרי שלוש פעמים, הוצאתי את המצלמה, ואז המצלמה כבר הייתה משהו לגיטימי, כי לכולם יש אייפון, ולכולם יש מצלמות קטנות, ואם אתה רוצה לצלם את עצמך יורה, כולם מעלים את זה ליוטיוב, אז זה פחות איים, הפעולה הזאת היא פחות אימה בעצם על האנשים שאני עבדתי איתם. אבל אני באמת, כשהחלטתי שאני רוצה לעשות את האומן ובאתי לאוצרת של הפרויקט ואמרתי, שמי, זה מה שאני רוצה להציג, לא היה לנו מושג מה החומרים שיהיו. לא ידעתי אפילו, זאת אומרת, לא ידעתי בכלל אם אני אקבל אישור לצלם את הדברים האלה. ופה הייתי צריך באמת את השיתוף פעולה של בעצם של מה שנקרא האוצרת, שבעצם תהיה חלק מהתהליך שלי. עד כמה האוצרות מאפשרת באמת לאומן להיות בתהליך ארוך טווח, עד כמה היא מאפשרת לו לא להיות סגור במה שהאוצר רצה שיהיה לו בתערוכה, או מה הוא רצה שיהיה. עכשיו אני אומר את הדברים האלה, למרות שאני באמת, באמת מאמין שאין הבדלים גדולים כאילו בין אוצרות לאומנות, ואני אדגים את זה, לא יודע אם ידגים את זה, אבל אני אראה לכם חלק מפרויקט שעכשיו מוצג במרכז לאמנות דיגיטלית בג'סי כהן. זה פרגמנט מאוד קטן מהפרויקט. זה פרויקט שנקרא אח קטן גדול. בעצם בניתי את הטלוויזיות האלה, שהטלוויזיות האלה בעצם גם יכולות לשדר וגם יכולות להקליט במקביל. הדבר הזה באמת הגיע מעניין של... הרגשתי שכשאתה עושה פעולה במרחב, כשאתה עושה פעולה בחוץ, יחד עם אנשים, מה שנקרא פעולה חברתית, אז יש שני אנשים שרואים את העבודה. או אנשים שאתה עובד איתם, שזה המשפחה לצורך העניין, או אתם, הקהל הזה שבא ורואה את עבודת האומנות בגלריה, במוזיאון, בהרצאות וכן הלאה. רוב האנשים שאני עובד, רוב האנשים בשכונה שאני עובד, לא רואים את העבודה הזאת. כי גם לא הייתי איתם באינטראקציה, וגם הם לא מגיעים למוזיאונים. אז בעצם התחלתי להציב את הטלוויזיות האלה בכמה לוקיישנים. הלוקיישנים הראשונים היו בבית תמחוי, בקן של השומר הצעיר ובמתנס הקהילתי, ושידרתי שם עבודות אומנות שלי ופרויקטים שנעשו בשכונה. השידור של עבודות האומנות האלה בעצם הפכו אותי לסוג של פרסונה בשכונה. עכשיו זאת היא באמת סוג של פלטפורמה שבה אני יכול להקרין עבודות אומנות במקום שהקהל לא מצפה לפגוש אותם. זאת אומרת, תמיד מצפים מהקהל להגיע למוזיאון, או מצפים מהקהל להגיע לגלריה כדי לחוות אומנות. אני בעיניי, המוזיאון או הגלריה זה חסם, זה מחסום. זאת אומרת, כולנו יודעים, לא, אני יכול להגיד על החוויות שלי בתור בן אדם, לפני שהייתי אומן, מה זה להיכנס למוזיאון, או מה זה להיכנס לגלריה. אנחנו אנשים שזה קורה לנו בצורה מאוד טבעית, להיכנס למוזיאון תל אביב, אם יש לך 45 שקל, אבל, או להיכנס לגלריה בחינם, זה משהו שהוא טבעי עבורנו, אבל יש הרבה מאוד אנשים שהפעולה הזאת היא לא טבעית עבורם. ואני חושב שפה זה העניין שאותי מאוד מעניין. זה גם, אם אנחנו מדברים בעצם על אוצרות, זה בנייה של גם תוכניות אוצרות לקופסאות האלה, ולשדר עבודות אמנות בסביבות
שהן לא יכולות להיות משודרות, או בעצם לא, לא יכולות, הן לא נמצאות שם. ומה שהטלוויזיות האלה גם עשו במקביל, הם בעצם הקלידו את הסביבה. זה הטלוויזיה בבית התמחוי, פה באמת שודרו עבודות האומנות. מה שהפך אותי לסוג של סלבריטי בשכונה, כי הילדים אמרו, הנה זה המשוגע שמשפריץ צבעים. ואז כשבאתי לעבוד בשכונה, אז כבר הייתי סוג של דמות מוכרת, כי הייתי בטלוויזיה. זה בקן של השומר הצעיר, זה במתנס. אוקיי. ומה שקרה, ההמשך בעצם של הדבר הזה, היה שהטלוויזיות האלה בעצם עברו לשלושה אומנים מקומיים, שעובדים בשכונת ג'סי כהן, וזאת פעם הגיעה באמת מהמחשבה של תמיד בפעולה חברתית, לא תמיד, אבל רוב הזמן בפעולה חברתית, האומנים מגיעים מבחוץ. זה חלק מהפרקטיקה. האומן מגיע לשכונה, הוא עושה עבודת אומנות. אני, המחשבה שלי הייתה, יש אומנים כבר שעובדים בשכונה. למה אני לא, למה בעצם, למה לא נציג את האומנים שעובדים בשכונה בתוך השכונה? אז הטלוויזיות האלה עברו לשלושה אומנים, ואחרי שהטלוויזיות היו אצל שלושה אומנים בסטודיו סלש בית שלהם, והם גם ראו את העבודות אומנות שלי, העבודות שלי הוצגו בתוך החלל של הסטודיו שלהם, ובעצם הטלוויזיות הקליטו אותם בתוך הסטודיו, לכל אומן עצרתי את הארוחת יחיד בחנות פרויקטים שהייתה במרכז המסחרי. לפתיחות האלה לא הגיע אף אחד מעולם האומנות, אבל מי שכן הגיעו, עכשיו אני חייב להגיד, התערוכות האלה קיבלו את אותו יחס כמו כל תערוכה שכל אחד מאיתנו עוצר, יעצור או עושה. הודעה לעיתונות, הזמנות, אירוע בפייסבוק, כל מה שכולנו יודעים שזה הפרקטיקה כדי להביא אנשים. האנשים היחידים שהגיעו היו אנשים מהשכונה, בסביבות 60 אנשים לכל פתיחה. שזה היה מדהים בעיניי. ובעצם מה שנוצרה שם, בעצם נוצרה סוג של סצנת אומנות. בעצם הפעולה האוצרותית הצליחה להפוך, לייצר סצנת אומנות, כמו שיש סצנת אומנות תל אביבית, ניתן סצנת אומנות בשכונת ג'סי כהן. עכשיו, זה מגיע באמת מהמחשבה בעיניי שהמרכז הוא לא בתל אביב, המרכז הוא גם לא בירושלים והמרכז הוא לא בחולון, המרכז הוא בדיוק איפה שאתה נמצא. זאת אומרת, אנשים בעיניי צריכים לצאת מהבית שלהם, הבית שלהם הוא המרכז, ובו הם רואים את עבודת האומנות, או פה הם רואים את התהליכים האלה. הם לא צריכים לנסוע לתל אביב כדי לראות אומנות. יותר הגיוני בעיניי, ואני לוקח את תל אביב כמושג, לא תל אביב כתל אביב, אבל יותר נכון בעיניי שיגיעו מתל אביב לשכונה ג'סי כהן כדי לראות עבודת אומנות. ואוצרות יכולה לעשות את זה, בעיניי. ובמקרה הזה, הבחירה באוצרות הייתה כי זה פשוט קרה. זאת אומרת, זה מה שהתהליך דרש. ישבתי עם האומנים, אמרתי, וואלה, מגניב לעשות להם תערוכה, בוא נעצור להם תערוכה. זה הכלי שאני יכול להשתמש בו כרגע. ואני אראה לכם, מה אני אראה לכם? אני אראה לכם, למשל, את אחד ממצלמות המעקב, שהיה אצל האומנית ורד לבנון פרנטה, שהיא הנכדה של הצייר מרדכי לבנון. וכשהצגנו את התערוכה של ורד, אז בעצם היו גם את העבודות שלה בתוך החלל, והייתה את הטלוויזיה הזאת בתוך החלל, שהקרינה את המעקב, והקרינה ראיון שעשיתי עם ורד, בתוך החלל של התערוכה. אז בעצם אני גם העוצר של התערוכה, אני גם שותל עבודה שהיא עבודת האומנות כאילו שלי, שזה בעצם הטלוויזיה בתוך התערוכה של ורד. אז היה פה סוג של מערכת יחסים שהיא טיפה אחרת, וזה גם, אני חושב שמימי אמרה לי את זה, שהיא עוד אומנית שעבדתי איתה, שאמרה, איזה יופי שבעצם אני יכולה לייצר איתך סוג של אינטראקציה בתוך הסטודיו. זאת אומרת שאני יכולה לעבוד יחד איתך. מהשכונה. ופה באמת זה באמת, כמו שחזרתי בהתחלה, אוצרות היא כלי. היא כלי שאפשר להשתמש בו. אם הכלי הוא נכון כרגע להשתמש באוצרות, אז יאללה, בואו נשתמש בו. זאת אומרת, אפשר כאילו לעבוד איתו. אני אראה לך למשל פה את
הנה, לא. זאת מימי רוזנברג, אישה מדהימה. פה אני מבין שיש לי קרס. לא צריך תואר באמנות בשביל להבין שיש לך קרס. מה? זה בעיה שצריך מצלמה כדי להבין שיש לך קרס. ובוא נראה, ולמשל, זה גדליה, צימל, שהוא אומן עץ, שגם עצרתי לו את הארוחה. עם כל אחד מהאומנים יש רעיון ושיחות. עם גדליה השיחות למשל הגיעו בכלל על חינוך ועל העבודה שלו כמחנך ביפו ועל סיפורים של אבא שלו ממלחמת העולם השנייה. עם מימי בכלל התחלנו לדבר על דושן ועל אומנות. ורד יותר דיברה על הפעולה שלה כאומנית. עכשיו אני רוצה להגיד כשהתחלתי לעבוד לא חשבתי שזה מה שיקרה. והאוצרות הגדולה נקרא לזה שנמצאת מלמעלה היא אפשרה לי בעצם את הדבר הזה. ואם אנחנו מדברים נגיד על עתיד האוצרות או הדור הבא, דור הבא לא, העשור הבא של האוצרות, הדור הבא זה קצת כמו סטארטרק, אז אני אומר שבעצם בעיניי אוצרות אמורה להיות גם הבנה שאוצרות היא כלי, היא כלי שאפשר לעבוד איתו, כמו הוא משהו בתוך ארגז כלים שאפשר לעבוד איתו. זה שאומנים הופכים להיות עוצרים, אני לא רואה את זה בתור הפכתי להיות עוצר. כרגע נכון לעצור את הארוחה, אז אני אעצור את הארוחה. כרגע נכון להשתמש בווידאו, אז אני אשתמש בווידאו. ואם אני מדבר על העבודה שלי מול עוצרים, אני מאוד צריך עוצרים שהם בעצם מאפשרים. שמאפשרים מקום לחופש, הם מאפשרים מקום לכאוס, ולזה שהם לא באמת יודעים מה הולך להיות. לא באמת יודעים. זאת אומרת, אני דורש את זה, אומרים נאה דורש, נאה מקיים, אבל כשאני עצרתי את הארוחה עם אומנים, במוזיאון בת ים, עוד שנייה כאילו הייתי הורג אותם, כאילו ידעתי באמת מה, זאת אומרת, למה לא מבינים את האובייקטים בזמן. זאת אומרת. עשית קורס יריעה. מה? עשית קורס יריעה. תראי, בעיקרון, איך שהדברים נראים, לדעתי כל השמאלנים צריכים לעשות קורס ירי. כי ישמעו, 10-20 שנה אני צריך להגן על עצמנו. אז אני ממליץ לכולם. מה? כן, אבל מה, אני יודע, שמאלני... כן, אבל מה, כאילו, שמאלני לא יכול לראות באקדחים, הוא כאילו, אני לא יודע, נראה לי שזה גם... אז אני דווקא כשעשיתי את העבודה הזאת, אמרתי, שמאלנות תמיד נתפסת כמשהו מאוד מסוים. זאת אומרת, השמאל, או האומן השמאלני, נתפס בצורה מסוימת. ואני חושב ש... מה? כאומניסט, זאת אומרת, זה גם המקום שלך. כן, אבל העניין הוא שאני חושב שגם אומנות אמורה לחשוף באיזשהו מקום דברים. איך, אבל אני רציתי לדעת איך זה באמת לראות באקדחים. אבל אני חושב... קודם כל, זה כנראה הייתה בדיחה שהתגלגלה יותר מדי רחוק, אז אני אעצור את זה. זו בדיחה שהתגלגלה יותר מדי רחוק. אבל אי אפשר אבל להתעלם מהעובדה שאפשרויות הפעולה של שמאלנים מצטמצמות. ואני לא חושב... נו מה, חברים, זה מאוד... זה לא משהו שכאילו הוא לא ידוע. אפשרויות הפעולה של השמאל, הם לא... הם צרות. כמו שהאריך אביד כתב היום בארץ, שאנחנו לא ימנים.
נכון. העבודה הזאת הוצגה במקביל לעבודה נוספת, זו הייתה עבודת וידאו דו-ערוצית, שבעבודה השנייה למדתי לעשות, יש מה שנקרא גרפיטי ירוק, זה מגיע מתוך ז'אנר שנקרא גננות גרילה. כן, גננות גרילה זה בעצם כשאנשים לוקחים, נגיד, יש חבורות כאלה שנגיד רואים איזה שטח מת בין שתי בניינים ובונים שם גינה, ואז הגינה בעצם, אתם יודעים מה קורה כשפותחים גינה. בתל אביב יש גננות גרילה של עיריית תל אביב שנקראת גינה זמנית. אתם מכירים את הגננות גרילה, את הדבר הזה, גינה זמנית? יש מה שנקרא בעיריית תל אביב גינה זמנית. אתה קם בבוקר, יורד למעלה, אתה רואה שלט גינה זמנית. רואה משהו כמו 20 עצי זית וזה כמה צמחים. הגינה הזאת היא נמצאת עד שיבנו כאן בניין. אז אני חושב שגננות גרילה יש בה גם משהו מן הזמניות הזאת, אבל מה שעשיתי, בעצם למדתי לעשות, יש מה שנקרא גרפיטי ירוק, אם לוקחים חזזית ובירה וקמח ולבן ומערבבים את זה ביחד ומורחים את החזזית יחד עם הלבן והכל על הקיר, כשהחזזית גודלת, היא גודלת איך שמרחת אותה. זאת אומרת, אפשר לכתוב, אפשר באמת לעשות עם זה מה שאתה רוצה. זה לא משהו שאני המצאתי, זה משהו שרץ ביוטיוב. והעבודה הזאת התחילה אחרי שראיתי מלא אנשים כאילו מעלים פוסטים על גרפיטי חזזית, שנייה, נגמר הזמן, ואז בחרתי לזה, ואז בעצם האומן הוא גם היה אקולוג, הוא גם היה עשה את הפעולה השמאלנית של האקולוגיה, הפעולה הזאת של האומן ההומניסט, אבל גם מצד שני. יש לך דימוי באמת? יש באינטרנט, נראה לי. אני ממליץ לכולכם לעשות גרפיטי חזזיות, חבר'ה. עדיף מאקדחים, או שאתם יכולים לראות חזזיות, שזה גם כאילו אופציה שהיא בדיוק באמצע. הנה, זאתי החזזית כשהיא גודלת על רשת. כתבתי פייר. פה אנחנו מגדלים את החזזיות בחממה של אביטל גבע. פה זה גדל על בצק. הנה. ניסינו כל מיני סוגים של טכניקות. איך לעשות את זה? זה החיפוש, הנה. למשל, אחרון ודי, אני רוצה רק שתראו איך זה עובד, זאת אומרת. ככה קיבלתי את הרעיון.